כל מה שעובר אליך בחיים, עלית שלב, אתה חייב לשלם משהו. שילמת, אתה עולה עוד שלב. יש הרבה אנשים שנתקעים בתשלום, ונשארים בוחרים סביב התשלום, ולא יודעים לעלות את הכיתה. תהיה חכם, היית כיתה, עברת כיתה, יש קושי, אתה עולה לעוד כיתה. עוד פעם אתה רוצה לעלות כיתה, אתה רוצה להישאר בכיתה א', תישאר 8 שנים בכיתה א'. אדם יכול להישאר כל החיים בכיתה א', או בכיתה ב', או בכיתה ג'. אתה רוצה לעלות מכיתה לכיתה, משנה לשנה, תדע לשלם בסוף שנה את התעודה. היינו במצרים, היינו כיתה. רצינו לעלות כיתה, היינו חייבים לעבור את המדבר של נחשים, עקבים, איסורים, דברים קשים ביותר. עברנו את זה, נכנסנו לארץ ישראל. היינו חייבים לתת את זה לשטן. אתה רוצה להצליח בעסק, אין מציאות שלא תעבור תקופה של משבר. תדע לעבור אותו, העסק שלך יעלה. יש לך חיים, פתאום איזה בעיה, או שתתקע בבעיה ותחיה את הבעיה, והבעיה, הבעיה, הבעיה, או שתדע לעלות מדרגה ולהתקדם קדימה.